עכשיו כן. אז כמו שהחברים אנחנו רואים, יש לנו עכשיו מונומנט של בז'נוב ומקזאקו, שהיו פעם ארכיטקטורים מאוד, מאוד ידועים ברוסיה. יקטרינה נתנה לבז'נוב את הזמן כדי לתכנן ולשפץ את המקום שהיא קנתה. כמו שאנחנו יודעים שהיא רכשה את כל האזור הזה כולל הפארקים ב-25,000 רופי. שזה, הסכום היה מאוד גדול וביישו ממנו 20,000 והיא אמרה שהיא רוצה לתת 25 כי היא רוצה לתת למקום הזה שהוא שם הרבה יותר מיוחד. היא ראתה את המקום הזה והוא היה נקרא בוץ השחור. היא הפכה למקום הזה לארמון, ארמון מאוד מפואר ומאוד יפה בידיים ובעזרת הבז'נוב. כמו שאנחנו רואים יש פה ארכיטקטורה וחלק מזה ממש פריסה קדמית של הארמון. אנחנו רואים מדרגות, אנחנו רואים את הקסקדים, אנחנו רואים את המן חדרים כאלה. זה עשוי מברונזה וזה מקום כאילו מכובד ביותר בו בית בפארק. זהו, תזכור.